שלום לכם. מסכת חולין דף קט"ז עמוד א'. למדנו במשנה שנמצאת בדף קי"ג את דברי רבי עקיבא ורבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא אומר, חייב העוף אינה מן התורה. האיסור של אכילת בשר חיה בחלב או עוף בחלב הוא איננו איסור תורה אלא איסור דרבנן. אחר כך מובאת גם דרשה של רבי יוסי הגלילי שאומר שעוף בחלב איננו אסור מן התורה, רק בעל חיים שיש לו חלב אם אסור מן התורה. הגמרא בסוגיה שלנו דנה במחלוקת בין רבי עקיבא לרבי יוסי הגלילי ושואלת, מהי איקה בין רבי יוסי הגלילי לרבי עקיבא? מה המחלוקת ביניהם? אומרת הגמרא שתי תשובות. איקה ביניי הוא חיה. רבי יוסי הגלילי סבר חיה דאורייתא, רבי עקיבא סבר חיה דרבנן. רבי עקיבא אומר בפירוש, חיה ועוף אינן מן התורה. הוא סובר שחיה בחלב אסורה מדרבנן. רבי יוסי הגלילי תולה את הדברים בחלב אם, ולכן חיה שיש לה חלב אם, האיסור של בשר בחלב בה הוא איסור דאורייתא. זהו ההסבר הראשון למחלוקת. היא בעת אימה, אוף איקה ביניו. גם באוף יש הבדל בין רבי עקיבא לרבי יוסי הגלילי. רבי עקיבא סבר חיה ואוף אינן מן התורה, המדרבנן אסירי. רבי יוסי הגלילי סבר אוף אפילו מדרבנן, נמי לא אסור. רבי עקיבא אומר שעוף איננו אסור מן התורה, אבל הוא אסור מדרבנן. רבי יוסי הגלילי אומר שעוף איננו אסור מהתורה, וחכמים גם לא גזרו עליו, ומותר לאכול עוף בחלב. תניא נמי הכי, במקומו של רבי אליעזר היו כורתים עצים לעשות פחמים, לעשות ברזל. זהו עניין אחר, יש מחלוקת לגבי מילה בשבת, שלכל הדעות מילה דוחה את השבת, אבל לדעת רבי עקיבא, מכשירי מילה אינם דוחים את השבת, כיוון שאפשר היה לעשותם לפני כן, ורבי אליעזר סובר שגם מכשירי מילה דוחים את השבת. מספר את הברייתא שבמקומו של רבי אליעזר נהגו כמותו, והתירו אפילו לכרות עצים ולהדליק אש מן העצים, על מנת להשחיז את הסכין של המילה. במקומו של רבי יוסי הגלילי, היו אוכלים בשר עוף בחלב. מספר את הגמרא שכך אירע מעשה, לוי איקלה לוי יוסף רישבה, הגיע לביתו של יוסף הצייד, הייתו לקמי רישא דתיבסא בחלבה, הגישו לו לשולחן עוף טהור בחלב. ולא אמר להו ולא מידה, לא אמר להם שזה אסור, לא הוכיח אותם, כי אתה לקמי דרבי אמר לעמי לא תשמתינו, למה לא צריך לנדות אותם על כך שהם עוברים על דברי חכמים, אמר לאתרי דרבי יהודה בן בתרעו, ואמינא דרש להו כרבי יוסי הגלילי, ואמר יצא עוף שאין לו חלב אם. אומר לוי לרבי שהמקום ההוא הוא מקומו של רבי יהודה בן בתרעה, וכנראה הוא סובר כרבי יוסי הגלילי שעוף איננו אסור לא מן התורה ולא מדברי חכמים. ומהי ההלכה? האם בשר חיה בחלב אסור מן התורה או מדרבנן? האם הלכה כרבי יוסי הגלילי או כרבי עקיבא? הרמב״ם בהלכות מאכלות אסורות, שהוא עוסק בהלכות בשר בחלב, הוא אומר בשר חיה ועוף, בין בחלב חיה, בין בחלב בהמה, אינו אסור באכילה מן התורה, אלא רק מדברי חכמים, ולכן גם מותר לבשלו ומותר בהנאה. הבעיה היא שהרמב״ם בהלכות ממרים, שדן ב... יכולת של חכמים לגזור גזרה,
ובאיסור שלא תוסף עליו ולא תגרע ממנו, אומר, מביא כדוגמה את איסור בשר בחלב, ואומר, כתוב בתורה לא תבשל גדי בחלב אמו, ומפי השמועה למדו שזה הכתוב אסר לבשל ולאכול בשר בחלב, בין בשר בהמה, בין בשר חיה, אבל בשר עוף מותר בחלב מן התורה. אומר כאן הרמב״ם שבשר חיה הוא גם אסור מדאורייתא, כמו רבי יוסי הגלילי. האם הרמב״ם כאן לא מכיר את ההלכה בהלכות מאכלות אסורות שפסק רבי עקיבא, כמו שהוא גם כתב בפירוש המשנה? יש כאן סתירה שנשברו עליה קולמוסים רבים, ויש לנו עדות של רבי יהושע הנגיד, שהוא צאצא של הרמב״ם, שאומר, כותב בתשובה ששאלו אותו על כך, הנוסח אצלכם בהלכות ממרים איננו נכון, וזהו נוסח ההלכה. מפי השמועה למדו שזה הכתוב בשר לבשל ולאכול בשר בחלב, בין בשר השור, בין בשר השה, אבל העוף מותר בחלב מן התורה, וגם החיה. אומר להם, יש טעות בספרים שלפניכם. כי לדעת הרמב״ם, חיה אסורה מדרבנן. איך נפלה הטעות הזאת? מתברר שזו איננה טעות, אלא הרמב״ם חזר בו. הרמב״ם עוסק בכך גם בהקדמה לפירוש המשניות, ויש לנו פירוש משניות בכתב ידו של הרמב״ם, ובהקדמה הוא כתב בהתחלה, אין אסור מן התורה אלא בשר בהמה וחיה, ואסרו חכמים בשר העוף. לפי זה חיה אסורה מן התורה, כרבי יוסי הגלילי, והרמב״ם לאחר זמן מחק את המילה חיה וכתב תחתי התאורה, אין אסור מן התורה אלא בשר בהמה תאורה, כי חיה לדעתו לאחר שחזר בו זה רק איסור דרבנן. הרמב״ם גם במקומות אחרים כששואלים אותו על הלכות מסוימות שהוא כתב, הוא אומר שהספרים שלו התפשטו במהירות בכל רחבי העולם, ולפעמים אדם מחזיק חיבור שאיננו מתוקן. וכך קרה שבחלק מהספרים תוקנה ההלכה ובחלק לא תוקנה. ולכן בדפוסים שלפנינו ברמב״ם, ההלכה מופיעה בהלכות מאכלות מאסורות מתוקנת, ובהלכות ממרים הנוסח הוא כלפני התיקון. ולכן יש לכאורה סתירה ברמב״ם, אבל דעתו של הרמב״ם, כפי שנקבע בהלכות מאכלות אסורות, שחיה אסורה מדרבנן כמו עוף.